שלום, הרעיון הוא מאוד פשוט. בואו נחזור 2000 שנה אחורה על מערכת השלטון של אתונה. שם היו צריכים לקבל החלטה. כולם היו מתכנסים ומצביעים, וכשאנחנו אומרים כולם, אנחנו מתכוונים לכל אחד ואחד באתונה. כשאני אומר כולם בקוף, אני מתכוון לכולם בחף. כל אחד נתן את קולו בכל החלטה. כמו בדמוקרטיה ישירה, דמוקרטיה ישירה אמיתית. שמי אבי דן, במהלך השנים האחרונות הייתי פעיל חברתי, והייתי ער ועד ללא מעט מאבקים. מאבקים שבהם לעתים דעת הרוב היא זו שגברה, דעת המיעוט היא זו שגברה על דעת הרוב. זאת בשל אינטרסנטים וכוחות אינטרסנטים. כתוצאה מכך החלטתי להצטרף למפלגת כל העם, כיוון שאני מאמין ברעיון של דמוקרטיה ישירה, בה הרוב אמור לתת את הטון. אני גאה להיות חלק מהאנשים שפועלים כבר שנתיים בשטח ומסבירים לכל אדם ברחוב, כל אחד ואחת, על כך שהוא בעצם יכול להחליט ולהשפיע על כל מה שמתרחש במדינה. הקונספט של כל העם כבר החל לחלחל בעם, ולאנשים יש מודעות למפלגה ולרעיון. במילים אחרות, אנחנו מתחילים להצליח, אפילו לעתים מצליחים מדי, עד כדי כך שמערכת החוק והממשל בארץ ימצאו חלק מהדברים והרעיונות שאנחנו מעלים בכל העם. אך מנגד לא קיימים בעלי אינטרסים במדינה שיכולים לנסות להעלים את כל העם ולשים טריז בגלגל. לכן בדיוק הזמן שכל אחד ייתן קרדיט לעצמו, קרדיט להחליט בצורה ישירה ולהיות חלק מכל העם. כל העם זקוקה לבולדוזרים ולבאז ציבורי עצום, בו לא ניתן יהיה להתעלם ולשים את הציבור בפרונט ולהקשיב לקולו ולתת לציבור להחליט. כל העם עם כל העם, עכשיו ולתמיד.